מה אתה חושב שיש בפנים? בייבי יודה. בייבי יודה? בוא נראה אם זה בייבי יודה. מוכנים? מה כתוב שם, מייקי? נינטנדו ישראל. בוא נראה מה יש בפנים. אחד. של מריו. נכון, ושל לואי. למייקי וטומי ממינטנדו ישראל. למריו. וואו, פתחנו את ההפוך, בגלל זה זה ככה. אוי, מי זה? יאושי. יאושי. למייקי וטומי היקרים. תמיד תזכו לחייך, מאחלים לכם, רגע, מאחלים לכם בריאות נינטנדו ישראל. וואו. וואו. צריכים להסתכל בפנים. בוא נראה. איך פותחים? זה חבילות יפות. אני, מה זה? יש כאן. בוא נראה. הנה התחפושת של מייקי. מייקי. מה זה? של מריו. של מריו. איזה מריו? זה שאתה משחק בו בדיוק ברגעים אלה? בדיוק. והפסיק בשביל לשחק. וזה תחפושת של... תמי, תראה. ותומי, מי זה? זה אלואיג'י. אלואיג'י. בואי נראה את התחפושות. מריו ואלואיג'י. איזה יופי. ומייקי חזר לשחק. בוא נחפש אותם, בוא נלביש אותם. יאללה.